מצטרף אלינו עכשיו דוקטור ברוך זיו, חוקר אקלים מהאוניברסיטה הפתוחה. שלום לך. שלום רב ליאור. טוב, אז חם ומתחמם, וזה לא במקרה, נכון? בוא נדבר קצת על למה אנחנו מרגישים את החום הזה, שמרגיש לנו יותר ויותר חם בכל קיץ. מתחמם, כמו שכולם יודעים. נכון. מסתבר שיש נטייה, ושמנו לב לזה כבר בשני העשורים האחרונים, למצבים שבהם גל חום מתקבע, שבדרך כלל לא כל כך חם בהם בקיץ, והופך את החיים בהם לגיהנום. כן. ואני מדגיש כרגע את אמריקה ואת אירופה, שמצטיינים בדרך כלל בקיץ יחסית למשל, קנדה היא לא מדינה ידועה בחומה הנוראי. נכון. ותראי מה קרה. אז בואו נדבר באמת רגע עלינו, על ישראל. מה אפשר להעריך לגבינו ב-23 שנות? שגלי החום שאנחנו מכירים יהיו יותר ארוכים, יהיו קצת קשים. אני לא בטוח שישברו את השיא של 1944, בו נמדד, 42, שבו נמדדו 54 מעלות בעמק בית שאן. לא בטוח שנחזור על השיא הזה כל כך מהר, אבל זה שיא יחידני, אין דומה לו. לעומת זאת, בגלגל היו קרוב ל-50 מעלות בשנים האחרונות, כנראה לצערנו נעבור את זה בשנים הבאות. מדברים על זה לא מעט כמובן, על מה צריך... מה באמת העולם צריך לעשות כרגע כדי למנוע מאיתנו גם אסון חלילה בדורות הבאים? לדעתי, עם כל הצער, אנחנו למשל מדינה שגילתה את הגז רק בשנים האחרונות, ויהיה נורא מצער לוותר על מקור הכנסה כזה, אבל אם כל המדינות יוותרו על כל מוצרי הדלק שמקורם בחי הקדום, יוותרו לחלוטין ויעברו לדלק חלופי, שזה, אם זה שמש, רוח, ואם זה דלק גרעיני, אז המצב יהיה הרבה יותר טוב. האמת היא שיש סיבות נוספות להתחממות, לא רק השימוש בדלקים, יש גם חקלאות שגורמת להיווצרות מתאן. המתאן הזה הוא אפקטיבי כמעט כמו הפחמן הדו-חמצני. אם כדור הארץ ימשיך להתחמם, שימי לב, ההתחממות הראשונה עלולה להוליך להתחממות השנייה, וזה שמתחת למרבצי הקרח בקוטב, כנראה מתחבים מרבצי מתאן. אם הקרח בקוטב יפשיר במידה כזאת שמרבצי המתאן יחשפו, יש חשש שהמתאן...